ברשות כבוד הרב יוסף בן דוד, מכובדי שר החקלאות ופיתוח הכפר מר אבי דיכטר, יושבת ראש המשפחות השכולות הגברת טיקי גמליאל, חברי המועצה בעבר ובהווה, משפחות שכולות יקרות, תושבות ותושבים, מכובדיי כולם, בכל שנה אנו מתכנסים בערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה ומזכירים בגעגוע את הגיבורות והגיבורים שנפלו בעת מילוי תפקידם בהגנה על המולדת ואת אלה שנרצחו בפיגועי הטרור. השנה הצטרפו למעגל השכול ונפגעי פעולות האיבה אלפי משפחות. מאז השבעה באוקטובר חיים של אומה שלמה נעים בין עצב לשכול, בין ירון לתקווה ולדאגה לחטופים. ביום זה כולנו עומדים מאוחדים יחד עם משפחות השכול היקרות. בעת הזו כולנו עדים עד כמה הכאב המשותף מלווה אותנו לאורך השנה כולה. לצערנו נכחנו השנה בלוויות וניחומי אבלים של משפחות שאיבדו את היקר להן מכל. בקריית עקרון שקלו ארבעה משפחות את יקיריהן, משפחת עמר, משפחת ברכה, משפחת אבדוש ומשפחת מדני. כאבכן הוא כאבנו, צערכן הוא צערנו, ואתן בליבנו ומחשבותינו כל השנה, במיוחד ביום זה. חשוב שתדעו שהמועצה על כל עובדיה נמצאים כאן כל השנה וזמינים למענכם המשפחות השכולות. דלתי פתוחה לכל סיוע, פנייה ובקשה. מעגל האבל הלאומי מתחיל בהקרבה, אך התקומה מייצרת לכולנו סוג של נחמה ותקווה. אברהם חלפי כתב, תחילה בוכים, אחר כך הבכי מתאבן, אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. תושבי קריית עקרון היקרים, כקהילה חזקה ומלוכדת, נצדיע לאחינו ואחיותינו הנופלים. נקפיד לספר לדורות הבאים על מורשתם, ונביט קדימה בתחושה של כבוד וביטחון, תוך שאנו צועדים בתקווה רבה לעבר העתיד. גם ברגעים אלה, מטובי בנינו ובנותינו נמצאים בחזית, בחזית הלחימה בהגנה על גבולותינו וביטחוננו, ועתידנו בארץ זו. בארץ זו הגבורה בעוז רוח ומסירות הנפש ידענו בכל שנות עצמאותנו. מכאן נשלח חיזוק לכלל חיילי צה"ל, אמן שיחזרו בשלום ממשימתם, ונאחל רפואה שלמה לכל אלפי הפצועים והנפגעים. נישא כולנו תפילה לחזרתם המהירה הביתה של כל הנעדרים והחטופים בריאים ושלמים. לעולם נעמוד דום ונזכור את אותם גיבורים שחרפו נפשם בהגנה על עמנו ומדינתנו, למעננו ולמען הדורות הבאים, ואשר שילמו בחייהם בנופלם בשדה הקרב, כי במותם ציוו לנו את החיים. יהי זכרם של חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה ברוך.